שלום לכולם, אני להב סביר, אני ה-CTO של AllCloud, מי שמכיר, כבר הרבה מאוד שנים בתעשייה הזאת, מתמקד בעולמות ה-AWS, ובשנים האחרונות, בחודשים האחרונים מאוד, גם בתקופת המלחמה, פעיל עם המון ארגונים, אנחנו לגמרי בשגרת חירום ארגונית, לתת את היכולת שלנו ללקוחות. אז אני רוצה רגע לתת לכם איזושהי סקירה קטנה איך אנחנו כ-AllCloud נכנסנו לאירוע הזה. 7 לאוקטובר קרה, ממש יום למחרת, קרתה פה התגייסות מאוד גדולה, והלכנו בצורה מאוד פרואקטיבית ללקוחות, רגע לעזור להם למפות את הסביבות שלהם ולראות איפה הם נמצאים, כי הבנו שזה אירוע גדול, ומשאבי IT עשויים להיפגע, בין אם זה פגיעות פיזיות ובין אם זה פגיעות שהן סייבריות. אז באמת, למרות הכל שגם אצלנו גויסו הרבה מאוד אנשים, אז א' נערכנו באמת ברמה הפנימית, גם הצוותים שלנו בחו"ל, כדי לחזק, לתגבר, איפה שנוצר חוסרים, כדי להבטיח לקוחות את ההמשכיות אותי. אבל הדבר הראשון שעשינו רגע, הוא עם הלקוחות ללכת ורגע לתרגל מה קורה כאשר יש פגיעה בסייבר, מה קורה כאשר יש פגיעה פיזית, איך הם מתמודדים, להוציא את כל התוכניות, כמו שאמר אבי לפניי, מהנפטלין הזה, לרענן אותם, להרים את רמת הרגישות מ3 ל5 למקום הכי גבוה, וגם פה, להכין את הצוותים, לבדוק שהמערכות באמת מתפקדות כמו שאנחנו צריך, כי כנראה זה לא יקרה. אז פגשנו בתקופה האחרונה באמת עשרות ארגונים עסקיים, ממשלתיים, ביטחוניים, שעשינו את התהליך הזה איתם, ואני רוצה רגע לחלוק איתכם את התהליך שאנחנו עשינו, ואני מקווה שתוכלו לקחת מזה לצרכים שלכם, ובאמת לעשות אותו דבר. האירוע הזה כנראה עוד לא נגמר לצער כולנו המאוד גדול, אז חשוב עדיין לתרגל את זה ולהמשיך. אז אני רוצה רגע לזכור בפניכם רגע נגיעה על אירועים של סייברים שקורים בסביבה שלנו, לדבר רגע איך אנחנו עושים את אותה מוכנות לאירועי הסייבר, לדבר רגע על נושא של הגנה על המידע, איך מכינים את האנשים, איך מחדדים את התהליכים, כי בסוף זה מכלול שאחד לא יכול להתקיים בלי השני, ולכן אנחנו רואים את זה כממש, כדבר חייב לקרות ביחד. אז רגע אם נסתכל סביבנו, אז קודם כל אני חושב שהמערך הסייבר הלאומי עושה עבודה מדהימה, מי שקיים איתו בקשר איתם, ברמה היומית מוציא עדכונים על אירועים שקורים, קמפיינים שקורים בסביבה שלנו, ממליץ לכולם לעקוב, מי שצריך גם להשתמש ב-119 שלהם, שירות מדהים, והם נותנים עדכונים מאוד טובים לאירועים שמתקיימים. אם נסתכל בסביבה יותר רחבה, אז קרו הרבה אירועים בחוץ, גם מאוקטה וגם כל מיני עולם הווייפרס שעכשיו מתחולל סביבנו, בין אם זה בענן, בין אם זה פיזי, המון אירועי סייבר שקורים, ומצד שני גם יש סכנה לארגונים שיש להם תשתיות פיזיות, לפגיעה בדברים הפיזיים. דבר חושב שאני רוצה להגיד לכולם, מעבר להיערכות הסייברית, לזכור שמבחינת ה-shared responsibility בענן, חובתנו, איפה שיש IASים, איפה שיש פאסים, חובתנו לדאוג לגיבויים. כי אם אנחנו לא נדאג לגיבוי, ספק הענן זה לא התפקיד שלו, וזה לא המחויבות שלו לדאוג להגנת המידע, הוא ישמור על התשתיות שלו כנראה בצורה טובה, אבל תזכורת לכולם שהפעלת הגיבויים היא באחריותנו. המספר הגיבויים, כמות הגיבויים, ההיסטוריה שלהם היא באחריותנו. ולכן חשוב מאוד לזכור את זה, שאנחנו ניגשים לאירוע הזה, מה תפקידנו ומה תפקיד ספק הענן. כאשר אנחנו מדברים על היערכות במימד הסייברי לאירוע הנוכחי, אז באמת הרבה מאוד לקוחות יש להם כל מיני מערכות הגנה מאוד מתוחכמות, מאוד משוכללות, CSPים למיניהם שבודקים כל מיני קונפיגורציה. דבר הראשון הוא לוודא שהדברים מנוטרים והדברים פעילים, כי לפעמים אנחנו קונים כל מיני טכנולוגיות ולא תמיד מוטמעות כמו שצריך. זה רגע נכון ללכת לבדוק שהדברים קיימים. דבר שני, לבדוק את ה-Public Interfacing שלנו, אתרים, API'ים, כל מיני מרחבים דיגיטליים כאלה שהם חשופים לעולם, לבדוק מה מצב ההקשחה שלהם, להסתכל,
פשוט לרענן את הצוותים שילכו לעסקה הדברים האלה, כי לא תמיד הדברים מטופלים בשגרה בצורה נאותה. כנ"ל המערכות ההגנה של ה-workloadים בתוכם, כל ה-CDRים למיניהם, ה-EDRים למיניהם, חובה רגע להציץ לתוכם, לראות שהדברים קיימים. הרבה מערכות של threat detection קיימות בארגונים, לבדוק שהדברים מעודכנים, מקוילים, ואנחנו יכולים להוציא את הערך הזה. את כל המעברים מתוך הרשתות הפרטיות אל האינטרנט, ומהאינטרנט פנימה, VPNים, כל מיני רכיבים כאלה, לוודא שאנחנו מבינים מי יכול להתחבר שם, איך מתחברים שם, וגם בכניסות, כל מיני credentials שהם נשארו מימים ימימה, לנקות את הכל. מי שיותר בעולם ה-AWS, הענני, לחזק את מה שנקרא Data Perimeter, כלומר להגדיר מה זה ה-Trusted Users, מה זה Trusted Networks, מה זה Trusted Resources, לוודא שאין לנו זליגות וגם נזקים שיכולים לקרות מבחוץ. כמו שאמרנו, לנקות יוזרים לא רצויים ולוודא שגישה למערכות הניהול היא נעשית מ-devices שמאושרים ומוכרים ולא מתוך איזה מחשבים מאינטרנט קפה או כל תוקף שיבוא מכל מקום אחר. מערכות ההפעלה, האפליקציות, חשוב מאוד לעדכן, יש המון vulnerabilities שקיימים, CVs שהם מתעדכנים כל הזמן, לשים דגש חזק על העדכונים האלה, כי תוקפים מנצלים את האירועים האלה ואת החולשות האלה כדי לתקוף אותן. דבר נוסף הוא האלרטים, יש המון מערכות, לוודא שהאלרטים מגיעים לאנשים הנכונים ולא לאיזה תיבת דואר שאף אחד לא מסתכל עליה, להסתכל על זה טוב טוב, באמת ולראות שזה אכן מתקיים והאנשים באמת מוקפצים. ודבר אחרון הוא לוגים, כל אירוע צריך לתחקר אותו, צריך להבין איפה הוא קרה, זה בדרך כלל אירועים מורכבים, ואם לא לנו לוגים טובים, אנחנו פשוט כנראה נהיה עיוורים. אז חשוב מאוד להסתכל על הדבר הזה. לגבי נושא גיבוי הדאטה והגנה על המידע בפועל, אז באמת להסתכל איפה הדאטה הקריטי שלנו, לוודא שהדאטאבייס קבצים, כל מיני אפליקיישן כאלה מגובים, שיש לנו תמיד את הלייסנסים זמינים, שמערכות הפעלה שלנו מגובות, קונפיגורציות קריטיות מגובות, אנחנו יודעים איפה זה נמצא ואיך להוציא את זה. שיש לנו יכולת לשחזר גם את ה-Network Configuration שלנו, את הדיאגרמות שאם נצטרך להשתמש במידע הזה, שנוכל לדעת איך להשתמש בו. אנשים בארגונים זזים, מתחלפים, בלי המידע הזה מאוד מאוד קשה. כנ"ל הסביבות הווירטואליות, גם פה לוודא שיש לנו את כל היכולת לשחזר אותם, לא רק את הדאטאבייסס ואת הסטורג' אלא גם את המערכות הווירטואליות, שיש לנו, מכירים אותם, זוכרים איפה הם נמצאים הגיבויים שלהם. מערכות האידנטיטי למיניהם, אם יש שם נזקים, לוודא שגם זה מגובה כמו שצריך. כל תשתיות התקשורת, קומוניקציה, בין אם זה טלפוניה, אימיילים, כל כלי הקולבורציה, שאנחנו יודעים איך להתייחס להם בשעת תקלה, כי בסוף אנחנו נהיה תלויים בהם. כל נושא של Cloud Resources, יש לנו עכשיו מולטי קלאוד להרבה מהלקוחות, לוודא שיש לנו את התיעוד, את ה-credentials, את ה-break glass הנכון כדי לגשת לשם בשעת אירוע, לוודא שכל המידע הזה הוא קיים, מגובה, טרי ונגיש לנו. אז זה דבר חשוב לזכור את כל האחריות שלנו, לא משנה איפה אנחנו רוצים, בדאטה סנטר שלנו, בענן, חובתנו לדאוג לכל הגיבויים האלה, אחרת זה לא יהיה לנו בשעת אמת. ועכשיו מגיעים לממד הרבה יותר אנושי, שהוא תהליכי. אז אני חוזר ואומר לאנשים, זה נחמד שיש טכנולוגיות וכלים, אבל בסוף בלי החוליה המקשרת שהיא הממד האנושי, זה כנראה לא יעבוד. אז גם פה, לתרגל את כל ה-incident response, כלומר, למי מתקשרים, למי מודיעים, איך עושים את הריסטור, מי אחראי, באיזה סדר, מה סדר חשיבות של תהליכי הריסטור, מה קורה אם אין לנו נגישות פיזית לאתרים, אם יש חברות שהן צריכות להיות פיזית באתרים, מה המיקומים האלטרנטיביים, איך אנחנו ניגשים לזה. הרבה ארגונים גם חשופים לצרכים רגולטוריים של קומוניקציה, לתרגל את הנוהל העדכונים האלה לציבור, למי פונים, מה אומרים, מי אומר, איזה גופים צריכים לעדכן אותם, חשוב מאוד לתרגל את זה.
מה יקרה שנרצה לחזור לנורמל שלנו? קרה תהליך, עכשיו צריך לעשות את הנוהל חזרה, מה עושים? איך מסנחים את הדאטה חזרה? בסוף אנחנו מתכוננים לאירוע, אבל גם השגרה שיכולים לחזור אליה כמה שיותר מהר היא קריטית, אז לתרגל גם את החזרה הזאת. והדבר החשוב באמת, לעשות דרילים ופיילוטים וטסטים. אני מאמין תמיד שאני אומר, אסור שהדייר יהיה על הנייר, אם לא עושים לו טסט, הוא נשאר על הנייר, וברוב המקרים כנראה הוא גם לא יצליח. אז לזכור טוב טוב שכל הגיבויים האלה, כל התהליכים האלה, אם אנחנו לא מתרגלים אותם בפועל עם האנשים, כנראה שזה עשוי להיכשל. אז באמת, אני נמצאת לכם ככה בכמה דקות, בחטף, איך אנחנו מתמודדים עם זה, התהליך שאנחנו מלווים את הלקוחות שלנו כמוכנות, ואנחנו כמובן כאן למי שצריך את העזרה הזאת, לעזור ולחדד את התהליכים. יש מגוון מאוד רחב של לקוחות ישראלים שבחרו להשתמש בנו, אני מקווה שנוכל לעזור לעוד חברות, לצלוח את האירוע הזה לפחות בהיבטי ה-IT והשימוש בקלאוד. מקווה שתרמתי לכם משהו קצת, נשמח לעזור.